זה מה שאני אומר. אוקיי, חברים. איריס חיים, אמא של יותם חיים, זכרו לברכה, שנורה בשוגג, כתבה מכתב לרמטכ"ל הרצי הלוי, בין השאר. בני יותם, זכרו לברכה, נורה בשוגג, ונהרג עקב טעות איומה של הצבא. משפחתי יצאה בקריאה לדון את החיילים לכף זכות. לא ביקשנו להדיח אף אחד מתוך הבנה שאנחנו במצב מלחמה. האם דמו של בני חשוב פחות מדמם של אזרחי מדינה זרה? זה מבחינתי המשתמע מהחלטתך. החזר את הקצינים למקומותיהם, חזק את הצבא, חזק את הכבוד שלנו לצבא, ושכל העולם לחוזק שלנו. אל תחליש אותנו, אותו ואותנו. הכוונה כמובן לאותם קצינים שהותחו בשל ההפצצה של עובדי הסיוע ההומניטרי. שלום לך איריס חיים, מהאולפן שלנו בבאר שבע. מה שלומך איריס יקרה? ערב טוב. בסדר גמור. כן. מה שלומך? בסדר, מורכב, אבל קטונתי. תאמרי לי בבקשה. תחדדי, מאוד חשוב שתחדדי, כמו שדיברנו קודם, חלילה, את לא עכשיו דורשת להשעות קצינים של צהל על האירוע הזה. זה לא המכתב שלך. תסבירי ממש לנו. ממש לא. אוקיי. אז תסבירי את המהלך אנחנו שלך. קודם כל, המכתב נכתב גם בשמי, גם בשם בעלי והבן שלי, תובל. כששמענו על האירוע של ההדחה של הקצינים, שאלנו את עצמנו באמת שאלות של, רגע, מה זה אומר עלינו בעצם? מה זה אומר על הבן שלי? כמובן שהמכתב לא נכתב בכלל, להפך. אנחנו ממשיכים לחזק כל חייל במדינה שירה בשוגג או לא בשוגג, אני גם שונאת את המילה הזאת בשוגג, אבל אני תמיד אומרת שמבחינתי החיילים שלנו, הצבא שלנו, זה העתיד שלנו, זה היכולת שלנו להחזיר את החטופים, ומאוד מאוד כאב לי שגם שבעצם, לא בגלל שהבן שלי בגללו לא ידיחו, אנחנו לא רוצים שידיחו, ממש לא, להפך. אני רק רוצה להבין, וזה בגלל זה כתבתי לו את המכתב ושלחתי לו אותו, האם באמת יש הבדל בין האזרחים שבמדינת ישראל, כל החיילים שנורו בשוגג, וזה לא רק הבן שלי, יש הרבה מאוד חיילים שנורו בשוגג. אנחנו, שלושת החטופים, אלון, יותם וסמר, זכרונם לברכה, הגיבורים, שהיה להם סיכוי, היה להם סיכוי להיות בחיים. אנחנו לא פתחנו את הפה, אנחנו, למה? בגלל שאנחנו כל כך רוצים לחזק את הצבא. אנחנו רוצים להאמין, אנחנו מאמינים שיש לנו צבא שעושה בטוב, שפועל בטוב לטובתנו. אז אני לא מצליחה להבין איך את הקשר עכשיו בין מה שאנחנו עושים ומחזקים ומחזקים, לבין זה שאחר כך בסוף הצבא לא מקבל גיבוי מהמפקדים שלו. זה מבחינתי המשוואה. איך זה יכול להיות שהמשפחות של חטופים ושל ההרוגים החטופים ושל החיילים ההרוגים לא מדברות רק למען כבוד הצבא ולהעצים את הצבא, ואז בעצם מישהו אחר מגיע, מישהו, המטכ"ל, שאני כמובן מאוד מכבדת אותו ומעריצה אותו ומעריכה אותו, ואני באה בשאלה, אני פונה בשאלה, גם בשאלה וגם בבקשה. ואני אגיד עוד משהו, גם מבחינת העולם, אני כתבתי שם במכתב, לא ראיתם, הבן שלי הוא אזרח פולני. הוא בעצם קיבל אזרחות פולנית תוך כדי המלחמה, כדי שאולי נוכל להביא אותו בזכות האזרחות הזאת. ראש ממשלת פולין לא פנה אליי כשהצבא הרגתי אותם. הוא לא שאל אותי אם או פנה לצבא להתלונן שהרגו להם אזרח פולני. הוא התלונן על זה שהרגו עובד סיוע פולני, וביקש תחקיר נוקב יותר. את יותם לא. נכון. תגידי לי, מתי שלחת את המכתב לרמטכ"ל? אתמול. ועוד לא קיבלת מענה. לא. מה יכול להיות המענה? יש פה דבר מאוד כבד שאת מניחה על השולחן. זה חידוד מאוד מטלטל בעצם, כאילו, למה אלה שהיו אחראים בשוגג על מותם, נכון שזה עשה סערה בינלאומית והייתה דרישה מהקהילה הבינלאומית לאיזה ראש, אבל בכל זאת, זו שאלה כבדת משקל מה שאת מעלה פה. אני חושבת שהמכתב הזה והפנייה הזאת לרמטכ"ל היא מעלה שאלה שבכלל נוגעת קודם כל למחדל בשביל העשירי. עדיין אף אחד, זה המחדל הכי גדול, ויש שם הרבה מאוד אנשים שיצטרכו לקבל עליהם את האחריות, ואף אחד לא נוגע בזה עדיין, וזה בסדר, אני גם אומרת בסדר. אבל עכשיו באמצע, עוד באמצע הלחימה, כשחיילים תוך כדי נהרגים, אני שמעתי קצת מהתשדיר שלכם, מהתוכנית,
כמה אנחנו צריכים לחזק את עצמנו, כמה אנחנו חייבים לחזק את העמדות שלנו, ולא לראות חלשים בפני, הרי העמים מסביבנו מחכים, זה לא רק החמאס. זה כל האומות האנטישמיות, ברור. רק מחכות לרגע שאנחנו נצא נגד הצבא שלנו, והצבא יצא נגד החיילים שלו. ובעצם אנחנו עוד פעם משחקים פה לידיהם של האויבים שלנו, בזה ברור. שאנחנו אומרים, הנה החייל הקצין הגדול הזה, או החייל שירה ביותם, שהוא לא קצין, הוא חייל פשוט, הם לא בסדר, הם לא טובים. אנחנו נפרק, ככה נפרק חלילה, את הצבא. חלילה, חלילה, אני כל כך מבינה בחלילה. את הרגישות שלך ואת האחריות שאת מגלה, זה מאוד מאוד מעורר הערכה, שלא לדבר על זה שיותם ואלון וסמר הסתובבו 5 ימים חופשיים, חופשיים, לא תחת החמאס, הסתובבו בעזה, והייתה חובה להביא עליהם מידע מודיעיני, וזה היה יכול למנוע את כל האסון הזה, אבל מה זה... מה זה הדבר הזה? למה שנדוש בכאב שלכם? אנחנו לא ניכנס עכשיו לזה, ואנחנו גם לא, עוד פעם, אנחנו... לא, לא, ברור, איריס, ברור לי מאיזה מקום את עובדת. אני רוצה רק לדייק עוד פעם, לדייק את הנקודה. במלחמה יש טעויות, בכלל, לאנשים עושים טעויות, גם אני טועה, כולם טועים. ואני היום המצפן שלי הוא רק דבר אחד, רק לטובת המדינה, רק לטובת ההישרדות שלנו פה, הקיום שלנו פה, וכשאני מזהה משהו שמרגיש לי, שהוא פוגע בלכידות, שהוא פוגע ביחד שלנו, והפעם זה גם סיפור שנוגע לי ברמה האישית, אז אני יכולה גם לדבר על זה יותר בכלליות, אז אני, כן, אז אני מדברת, והכוונה היא לא לרדת על הרמטכן חס וחלילה, לא, לא, הדברים שלך מאוד ברורים, מאוד ברורים. את אומרת את זה בצורה מאוד מדויקת, מאוד מדודה, בלי התלהמות, מעלה נקודה למחשבה, איריס חיים, תודה רבה. גם לחזק... עוד מילה, רק גם לחזק אותו, שאני מבחינתי עוד פעם, אני חושבת שהמדינה, העם נותן גיבוי גדול לצבא, המון גיבוי. קח את הגיבוי, יש לך גיבוי מהעם, כאילו, נגד מדינות האויב, אנחנו צריכים את הצבא שלנו הכי חזק שיש. יכול לשאול אותם משהו? תודה רבה. כן, כן. איריס, את מאמינה שמתוך כאב אפשר לצמוח? כי אחד הדברים שאת מדהימה אותי בהם, זה איך בסופו של דבר, באמת, מתוך אותו כאב, מתוך אותו שכול, את מגיעה להמון המון תובנות, מעשים, שבאמת, רק להסיר את הכובע. את הולכת ו... אני לא רוצה להגיד משתבחת, אבל... מה, תגיד, תגיד, משתבחת, כן. ממש כך. קודם כל, התשובה בגוף השאלה, לפי דעתי, כי אני מראה את זה כדוגמה חיה, שיש אפשרות בתוך הכאב, אני אפילו לא אומרת מתוך, בתוך, כי זה בתוך הכאב, זה ממש... צמיחה תוך הכאב, תוך הטראומה, להיות גם וגם, אנחנו מסוגלים להיות גם כאובים, גם עצובים, גם בוכים, אבל גם עושים, גם מסתכלים על האחר, גם לוקחים אחריות כללית. אני חושבת שזאת, זה הכוח. הכוח זה שאני מצליחה לראות את מדינת ישראל, ולא רק את עצמי, את ההמשכיות שלנו פה. אני מדברת על זה המון, זה מאוד מחזק אותי גם. את המשפחה שלי ואותי. וגם אותנו זה מחזק, איריס. תודה רבה, מקרב לב. גם אותנו את מחזקת בהתייחזות הזאת של היכולת לצאת מהעניין האישי שלך לעניין הלאומי בימים הרגישים האלה. תודה רבה שהיית איתנו. מישהו רוצה להתייחס? תודה. משפט אחד. ממש קצר. כן, כן. אישה מדהימה. צריך ללמוד ממנה מהי אצילות נפש. אבל לגבי האירוע עצמו, אני חושב שהיה רעיון עם ביידן עכשיו לא מזמן, והוא נשאל, ושוב פעם הוא גינה כמובן את הערג של אותם 6 אזרחים, ואז הוא אמר, ואז שאל אותה, אני יושב ומראיין, אבל גם אתם הפלתם כמה קופסאות של הספקה, ואיפה ההתרגשות הלאומית שלכם הייתה, אם הדחתם איזה, נניח איזה גנרל בצבא האמריקאי, לא יודע מה הייתה התשובה שלו, אבל אני אומר, זאת תעודת עניות לנו, אנחנו כמדינה, שאנחנו צריכים להיות מושפעים בכלל, מאחרים כדי להדיח את קצינינו, אנחנו באירוע כזה, זה אירוע צריך להיות מתוחקר, מי ששגע צריך לשלם, אבל, ואני אומר אבל גדול, לא צריך להדיח אנשים כאלה. הרמטכ"ל שגה? אני לא מכיר את פרטי התחקיר ואת מה יצא מתוך הדבר הזה. אני יכול להגיד שאני מצטער מאוד על בטח על נוחי, שהוא גם חבר טוב וגם איש נהדר והכל. אני לא הייתי מגיע לצעדים כאלה, בטח לא בזמן מלחמה. אני לא יודע להגיד איזה לחצים היו על הרמטכ"ל בעניין הזה. אני גם לא מכיר. אני יכול להגיד שזה לא עושים דברים כאלה בזמן. אני גם לא מכיר את התחקיר, ולכן קשה להדגיד מה היה פה. רק דבר אחד שהיא מעלה איריס, קודם כל כמובן הצמיחה, מי שאוהב את המדינה ואת אזרחיה, ורוצה לעשות את טובתם, אז זה מביא לצמיחה ולעשייה. דבר שני,
על צהל מספיק כל דבר שהוא עושה בתוך הצבא לפרסם בדובר צהל. כל דבר שקורה, דן גולפוס הנזיפה, כל זה, לא צריך לפרט את הדברים האלה. אפשר לעשות את הדברים האלה בתוך המערכות הצבאיות, ולא צריך כל דבר לפרוס את השטיח לקבל עם ועדה. לא יאמן. זה, באמת הדבר שזה הזה לא הוא, יאמן. הוא משחק לידי אויבינו. אוקיי. סגן אלוף אבידה הוא סגן מפקד חטיבת עציוני. במהלך המלחמה הם עברו מלחימה בעזה לפעילות ביהודה ושומרון. כעת תופסים קו בצפון הארץ, נעים וניידים, ולא ינום ולא ישן, מה שנקרא, שומר ישראל. שלום לך, סגן אלוף אבידה. שלום, שלום. מה שלומך? אני מצוין. בסדר גמור. אתה במיל, אני מבינה. כן, אני סגן מפקד חטיבת עציוני, חטיבת מילואים. אנחנו כולם חיילי מילואים, יוצאי חטיבת תנחה. ואנחנו בוא נהיה... יופי. רומן ארוך של שני עשרים. של זעם, זכרו לברכה, לא לפני שהתעלל בו באופן החיילת. מרגש. נכון. תודה רבה לשניכם. למשפחה הלוחמת, להתראות. כן. ודש, דש פה מהעורך שלך, אשכנזי, עידו. להתראות, תודה רבה. דרישת שלום בחזרה. ביי. טוב.